הופך אותנו מחדש למוזר. מחסיר אותנו להתרשמות הראשונה. לחזון. הרעיון של הטריפטיק עלה במחשבתי בקורי, ויהי ערב, ויהי בוקר בספר בראשית.
בכל יום חדש, בכל בוקר, נוצר העולם מחדש. אך בירושימה, עולם נחרף בשנייה אחת. לבת הראשון, ויהי ערב, קראתי נוקטורנו. זהו ערב תוסס חיים, מואר בניונים, בשלטי פרסום. הבד השני נקרא 8:15 בבוקר. רגע הרי אסון, רגע גורלי. גורלי לכל האנושות. אני חופשי רק בדמיון. במציאות אינני חופשי. הייתי בבאוהאוס, תלמידו של פול קליי. קליי עשה עליי רושם עמוק, הייתה לו השפעה עצומה עליי, ועד עכשיו הוא עמי. פול קליי תמיד העביר את המציאות לתחום אחר, לתחום רוחני, דמיוני, והוא עזר לי בכך למצוא את דרכי, את הדרך לדמיוני, למופשט. Thank you.
מדוע הצורה הזו נולדה? אינני יודע. הבת כתמי הצבע קוראים ליד שלי מזמינים את ידי זוהי שיחה ביני לבין הבד. הבד שואף לצורות וצבעים, וידי עונה, מגישה. זהו קשר ללא מילים. התייחדות בין שתי ישויות. התייחדות אילמת, סודית. זה אולי אותו הסוד כמו סוד החיים. סוד הלידה של ילד.